מסור קריטה בינוני, דו שימושי, 271, 50 סמ"ק. מסור, 291, מסור קריטה, מקצועי, שרשרת יותר גדולה, 3 מיניות, 55 סמ"ק. ומסור קריטה מקצועי, 362, זה 59 סמ"ק. שלושת המסורים האלה הם מסורי קריטה בינוניים, אוקיי? יש לנו פה את ה-271 עם שרשרת 325, יש לנו את ה-291 עם שרשרת 3 מיניות עם להב יותר ארוך, ויש לנו את ה-362 עם שרשרת 3 מיניות ולהב יותר ארוך. שלושת המסורים האלה